שלום, אני עורכת דין אלה כץ שנפלד, ובזמן שעומד לרשותנו, אני הולכת לדבר איתכם על תפקידו החשוב, המהותי והקריטי של עורך דין בעסקת מקרקעין. בשעה טובה, החלטתם לרכוש דירת מגורים, זה ללא ספק צעד חשוב וחגיגי. כשאני חושבת על עסקת מקרקעין, זה תמיד מזכיר לי סיפור שהבת שלי סיפרה לי על זברות. לא יודעת מתי ראיתם עדר של זברות, אני משערת שגם לכם כולן נראות אותו הדבר, אבל מסתבר שאין אחת שזהה לאחרת. לכל אחת פסים שלה, ייחודיות משלה ומאפיינים משלה. בדיוק כמו בעסקת מקרקעין, גם דירת מגורים. אתם הולכים לקנות דירת מגורים, ויש כל כך הרבה עסקאות כאלה, אבל אין עסקה אחת שדומה לאחרת. לכל אחת מאפיינים שלה, והרבה פעמים מורכבויות משלה. את ההבדלים השונים נוכל לבחון ולמצוא בבדיקה מעמיקה ומשמעותית יותר. בזמן שעומד לרשותנו, אני רוצה לדבר איתכם על התפקיד המשמעותי, המהותי, הקריטי של עורך דין בעסקת מקרקעין. ואין כמו סיפור אמיתי כדי להמחיש את זה. יש לנו זוג מקסים, זוג צעיר שהתחתן לא מזמן ומחפש דירת מגורים. הם רואים דירה אחת, דירה שנייה, דירה שלישית, פוסלים ככה כל אחת מהם, מגיעים לדירה הרביעית ופשוט מתאהבים. המיקום בדיוק במרכז כפי שהם חיפשו, הבניין נמוך כפי שהיה חשוב להם, חלוקת החלל והעיצוב הפנימי אפילו, מעבר לכך שאפילו השכנים נעים בעיניהם. אחרי מסע ומתן, המחיר של הדירה מתאים בדיוק למה שחיפשו. הם כל כך מתרגשים שסוף סוף מצאו דירה שחלמו עליה, בדיוק בגודל שחיפשו. לא בטוחים שזה הדבר הנכון, חשוב להם לקרוא להורים, הם שואלים את המוכר אם יש אפשרות להגיע לעוד פגישה עם ההורים, כל אחד מגיע יום למחרת עם ההורים, ההורים רואים את זה, מאשרים את העסקה, ממש מתלהבים, וככה באותו המעמד, לא משנה אם זה המוכרים, הקונים, אולי אפילו המתווך שנמצא לפעמים בפגישה מהסוג הזה, אחד מהם תולש איזשהו פתק, ואומר, בואו רק נכתוב את הדברים שסיכמנו עליהם. זיכרון דברים. וכך הם עושים באמת. הם כותבים את השם של המוכר, את השם של הרוכשים, דירה בקומה 5, דירה מספר 16, את הכתובת, את המחיר של העסקה שהם סיכמו, ואפילו את מועד קבלת החזקה. הם מסכמים שיום למחרת כל אחד מהם יפנה לעורך הדין שלו, כדי שביחד יערכו הסכם מחייב. מחייב, כמו שצריך, הסכם שמכיל את כל פרטי העסקה. וכך אכן קורה, רק מה? יומיים לאחר מכן, עורך הדין של הקונים מתקשר אליהם ואומר להם, שמבדיקה שהוא עשה בוועדה המקומית בתיק בניין, מסתבר שהדירה הזו שהם רוצים לקנות, היא בכלל לא רשומה כדירת מגורים, אלא כמחסן. איך יכול להיות? הם אומרים לו, לא יכול להיות, אבל ראינו, היא נראית לגמרי דירת מגורים, איך יכול להיות שהיא רשומה כמחסן? נשמע לכם מופרך? סיפור אמיתי לגמרי. אז מה עושים עכשיו? בעצם אין התאמה, אין הלימה, בין מה שראינו במו עינינו, לבין הזכויות המשפטיות שרשומות על הנכס הזה. ומה קורה עם זיכרון הדברים? מבחינה משפטית, זיכרון דברים, המסמך הקטן הזה, הצטלה שיש בו אולי 4-5 סעיפים, יכול להיחשב כמסמך מחייב לכל דבר. מחייב באותו האופן אגב, שבו מחייב הסכם של 50 עמודים. בדיוק אותו הדבר. ולא רק שהמוכר יראה בהסכם הזה כהסכם מחייב, ויכול לדרוש מהרוכשים להתקדם ולהשלים את העסקה כפי שהם סיכמו, אלא גם רשויות המס רואות בזיכרון דברים כהסכם מחייב וסופרות את מועד הדיווח מיום שבו נחתם זיכרון הדברים. הסיפור הזה של חתימה על זיכרון דברים או על איזשהו מסמך לפני שביררתם את כל הדברים הרלוונטיים לעסקה, הסיפור הזה חוזר על עצמו בווריאציה או כזו או אחרת לא פעם. והוא מוביל, הוא יכול להוביל לסיבוכים, לבעיות גדולות, לכאב לב גדול, לאובדן כספי. הימנעות מביצוע הבדיקות המקדמיות לפני שאתם מתחייבים בעסקה, לפני שאתם חותמים על מסמכים, לפני שאתם סוגרים את כל פרטי העסקה, יכולה להביא אתכם למקום שבו אתם מחויבים בחוזה
שלא תוכלו להשתחרר ממנו, או שאתם לא יכולים להשלים את העסקה כפי שתכננתם. חשוב מאוד לקחת עורך דין בשלב הזה, בשלבים המקדמיים של העסקה. זה אחד התפקידים החשובים של עורך הדין, לבדוק את בבדיקות המקדמיות שישנה התאמה מלאה בין הבעלים של הדירה לבין המוכר, בין הדירה שאתם רוצים לרכוש לבין הזכויות המשפטיות שרשומות. לפעמים אני שומעת אנשים שחושבים שתפקידו של עורך הדין הוא לערוך הסכם מחר מחייב. זה נכון, זה אחד התפקידים שלו. אבל התפקיד של עורך הדין מתחיל עוד קודם. תערבו את עורך הדין בעסקה עוד בשלבים המוקדמים. אתם לא יודעים מה אתם לא יודעים. ישנם סוגים שונים של אי התאמה שאנחנו נתקלים בהם. למשל, יכולה להיות אי התאמה בין המוכר לבין הזכויות שרשומות על שמו. כמו לדוגמה, מוכר שמספר שיש לו דירת מגורים עם שתי חניות, ומבדיקה שאנחנו עורכים, מסתבר שיש לו דירת מגורים עם חנייה אחת. החנייה השנייה, גם אם הוא מקפיד לחנות עליה שנים, היא לא רשומה על שמו, והרי הוא לא יכול למכור יותר ממה שיש לו. דוגמה נוספת יכולה להיות אם המוכר מספר שיש לו דירת מגורים עם גג צמוד, והגג באמת צמוד מבחינה פיזית, ויש אפילו גישה לגג. אבל מבחינה משפטית, הגג לא מוצמד לדירה, וזה מצריך התייחסות. זה אומר שלפעמים אפילו נידרש לקיים הליכים נוספים לפני שנוכל להתקדם בעסקה שלנו. דוגמה נפוצה נוספת של אי התאמה נובעת כתוצאה מחריגות בנייה. מה זה חריגות בנייה? על פי החוק במדינת ישראל, כמעט כל פעולה שאנחנו צריכים לעשות בקרקע דורשת קבלת היתר בנייה. אישור מיוחד שצריך לקבל לפני שאנחנו מבצעים את הפעולה. קורה לפעמים שאנשים מבצעים כל מיני שינויים, כל מיני דברים בנכס שלהם, מבלי שקיבלו היתר לכך. למשל, בדירת מגורים, סגירת מרפסת, פיצול דירות, הרחבה מסוימת. בבתים פרטיים זה יכול להיות העמדה של מחסן ללא היתר, או סגירת או בנייה של פרגולה, או בריכה אפילו. כל הדברים הללו, כמו שבדוגמה שהזכרנו עם המחסן ודירת מגורים, הדברים הללו נקראים חריגות בנייה. חריגת בנייה היא עבירה פלילית, אבל אני רוצה להתייחס דווקא להשלכות הנוספות. חריגות בנייה בנכס שאתם מעוניינים לרכוש, יכולות להשליך על היבטים נוספים. למשל, אם אתם מתכננים לקחת משכנתה, השמאי של הבנק שיבוא להאריך את הנכס, יכול להאריך את חריגות הבנייה בפחות, כלומר להוריד את השווי שלהם מערך הדירה. במצב כזה, הבנק יכול לא לתת לכם את המשכנתא המלאה שהסתמכתם עליה. אז איך תשלימו את העסקה? דוגמה נוספת היא מצב שבו הרשות המקומית שצריכה להנפיק אישור העברת זכויות, תתנה אישור שאנחנו זקוקים לו כדי להשלים את העסקה בסופו של דבר, היא תתנה את קבלת, את הנפקת אישור הזכויות בהסדרת חריגות הבנייה. ואיך אפשר להסדיר את זה? יש לנו שתי אפשרויות, אפשרות אחת היא להכשיר אותן בדיעבד. זוכרים שאמרנו שצריך לקבל את האישור מראש? אז לא קיבלנו את האישור מראש, יש מצבים שבהם ניתן גם להכשיר בדיעבד את חריגות הבנייה. רק מה? זה פרוצדורה, זה הליך בירוקרטי נפרד עם עלויות בצידו. מי נושא באותן העלויות? המוכר או הקונה? דוגמה נוספת, זה האפשרות השנייה, האופציה השנייה, המסלול השני להסדיר את חריגות הבנייה, אם לא ניתן להכשיר או אם לא רוצים להכשיר, ואגב, לפעמים לא ניתן להכשיר בדיעבד, היא להרוס, להרוס את חריגות הבנייה שבוצעו. מי נושא בעלויות של ההריסה? זה יכול לעלות לא מעט כסף. המוכר או הקונה. אם הם לא סיכמו על זה, זה כבר יכול לעורר בעיה חדשה. תפקידו של עורך הדין שלכם, בדיוק זה, לבדוק את התמונה המלאה, לחפש את המוקשים, לוודא שהוא מציג לכם את כל הסוגיות שעלולות להתעורר בדרך, ולאפשר לכם להבין את המתווה של העסקה. כל מידע שתקבלו מעורך הדין שלכם בשלב הזה, יכול להיות מתורגם לכסף בשלב של המסע ומתן. תקפידו לקחת עורך דין שמומחה בתחום. זה לא חשוב אם הוא בא ממשרד גדול או ממשרד קטן, זה כן חשוב שיהיה עורך דין שמבין בתחום, מתמחה בתחום המקרקעין, עוסק בתחום הזה.
עברתם את השלב הבא, עברנו לשלב הבא. סיימנו את הבדיקות המקדמיות, ביצענו את הבדיקות, נניח הדירה נקייה לגמרי, אין הערות, אין שעבודים, או לחילופין, אנחנו יודעים איך אנחנו מתמודדים עם הדברים שיצוצו בדרך. השלב הבא הוא להתקדם לעבר החתימה. לקראת השלב הזה, עורכי הדין של הצדדים יחליפו ביניהם מספר טיוטות. כשכל אחד מעורכי הדין ינסה לשזור לאורך החוזה את סעיפי ההגנה, מנגנוני ההגנה הטובים ביותר עבור הלקוח שלו. מה הכוונה? למשל, עורך הדין שלכם ידאג להכניס לתוך סעיפי החוזה מנגנוני הגנה שימזערו את הנזקים שעלולים להתרחש בדרך. לדוגמה, עורך הדין ידאג להכניס סעיף לפיו אתם לא תשלמו את כל הכסף ישירות למוכר, אלא סכום מסוים יוחזק בנאמנות עד שהמוכר יסדיר את כל תשלומי המיסים שהוא מחויב להם. כי אנחנו זקוקים לאישורים הללו כדי להשלים את העסקה בסופו של דבר. השלב הבא יהיה חתימה על החוזה, רישום הערת הזרה לטובתכם בלשכת רישום המקרקעין. הערה זו תגן עליכם מפני עסקאות נוספות בעסקה, באותו הנכס. לצערי גם זה קורה. בנוסף, עורך הדין ידווח לרשויות המס על ביצוע העסקה. והשלב הבא, כפי שתסגרו בחוזה, יהיה קבלת החזקה בדירה, קבלת המפתח. אין ספק שזה רגע מרגש, אתם מקבלים מפתח, מזמינים הובלה, מגיעים לבית, אפילו אולי מזמינים את המשפחה ואת החברים ועושים חנוכת בית. זה מרגיש שהגעתם לסוף, אבל זה לא. גם בשלב הזה, עורך הדין שלכם ממשיך לעבוד כדי לאסוף את כל המסמכים הנדרשים, עמם הוא יוכל להשלים את העברת הזכויות על שמכם. שימו לב, הצליל הזה, הגעת אל היעד, אתם תשמעו אותו אך ורק כשהדירה רשומה על שמכם. זה יעד ששווה להגיע אליו, כי רק כשתגיעו לרגע שבו הדירה רשומה על שמכם, זה הרגע שבו העסקה מסתיימת ויש לכם זכות בעלות בדירה. עד עכשיו דיברתי על תפקידו החשוב של עורך הדין בעסקת רכישת דירת מגורים יד שנייה, אבל אני רוצה להתייחס גם לסוגיה נוספת, לאחת הטעויות הנפוצות ביותר של אנשים שרוכשים דירת מגורים דווקא מקבלן. כשאתם באים לקנות דירת מגורים מקבלן, אתם נדרשים להוסיף בנוסף למחיר הדירה סכום נוסף בגין שכר טרחת עורך דין. התחושה היא, וטבעי לחשוב כך, שאם אתם משלמים שכר טרחת עורך דין, הרי שיש עורך דין שמייצג אתכם. אבל זה ממש לא כך. אז מי זה עורך הדין שאתם משלמים לו ועל מה אתם משלמים? עורך הדין שאתם משלמים לו הוא עורך הדין של הקבלן. הוא דואג לאינטרסים של הקבלן, שומר על הקבלן, הוא הצד השני שלכם לעסקה. אז למה אנחנו משלמים לו? כי עורך הדין הזה, עורך הדין של הקבלן, מחויב בסוף התהליך לרשום את הדירה על שמכם. וזה חשוב מאוד, אבל זה חשוב לא פחות להבין שעורך הדין של הקבלן לא דואג לאינטרסים שלכם בשלב הזה שבו אתם נמצאים עכשיו ורוכשים את הדירה. הוא לא קורא את מסמכי העסקה ודואג לשמור עליכם. אז מה היה לנו? האחריות בעסקת רכישת דירת מגורים היא מוטלת קודם כל עליכם. כן, עליכם. האחריות שלכם היא לוודא שאתם לוקחים עורך דין שמבין בתחום ועוסק בתחום, בדיוק כפי שלא תלכו לקרדיולוג אם כואב לכם הגב, שניהם רופאים. האחריות שלכם להיות מעורבים בעסקה, לקרוא את מסמכי העסקה, לשאול את השאלות, לא להסתמך על דברים שאתם לא מבינים, להבין את המתווה של העסקה ולוודא שבסופו של דבר הזכויות בדירה רשומות על שמכם. אין ספק שעסקת מקרקעין היא עסקה מורכבת, אך יחד עם זאת, אפשר ליהנות ואפילו ללמוד לא מעט מהדרך. אז שיהיה בשעה טובה, תודה רבה.